עכשיו, פה הנמילים, אתה רואה עם הטביעות, אז יש לנו את טבריה, אתה רואה? טבריה קלאודיה, מושבה, זה כאן כתוב 109, 109, זאת אומרת התחלת 100 שנייה, כן? ומה בגללה? אתה רואה את זה? כן, כן, היה זמן עוד ככה לצלם, זה לא היה משנה. אתה רואה פה את ה... זה שובר הגלים של בגדד. היום, הגלים האלה... ממש. מה? זה ממש נמל, בגלל עבדים מבעלים קטנים, זה ממש גדול. כן, עכשיו, הערימה האלה היום בערימה כאן. כי חוף הוואי בזמנו זה לא מצפים ביניהם, אז אני איזה מחפרון עשה את זה. פה יש סימנים כנראה דרך, לפי אבני רבן. עכשיו, בחפירות ממגדל הישנות, הפרנציסקנית, יש שם קיר עם אבנים מולטות בגובה בערך מטר עם חור. נכון, ראיתי אותם. וכל 5 מטר אבן. זה לקשיר הצירות. מה זה? הם טוענים שזה לקשיר הצירות. נכון, זה מה שהם טוענים, אבל זה לא קיר. זה בחוץ. נכון. עכשיו, אותו קיר עם אבנים כאלה יש בחן בגשם. ואני שואל את המדריך, מה זה הדבר הזה, אבנים? הוא אומר, פה היו מקלות בין האלה, וקשרו פה את הסוסים. בשביל זה לעשות חורים באבן. למה לא? לא, לדעתי לא מספק. לסירות אני מבין. למה? למה זה, תראה, חנה זה בנוי, ישבו פה הרבה, חן, נכון? מכיר את החן בגשם? אז מה זה בעיה לעבוד קצת עם מישהו עובר לו? באיזה אבן זה בבזל? בזל, כך הם ישמעאל לבתי שתעשה. בבזלת בשלט הסל. מה זה? שלט הסל בבזלת, זה מאוד קשה. תשאל, יובי יודע. כן, אבל עובדה, יש שם את האבנים האלה. עכשיו, פה בחוץ יש לנו אבן קשירה מפה. איפה אני הייתי כאן? סליחה.